אבינו שבשמיים. כולנו פה יושבים, בעזרת השם גם שומעים את דבר אלוהים, ואלוהים רוצה שאנחנו נשאב היום בדרשה הזאת את המקסימום שרוח הקודש יעבוד בלב שלנו ושנוכל לקבל מאלוהים. לא המינימום, המקסימום, ליישם ובעצם לקיים את המילה של אלוהים בחיים שלנו, זהו דבר שהוא גם מתנה מאלוהים. אנחנו יודעים שבעצם אחד הדברים החשובים ביותר כדי שהאדם יפיק את המיטב, יש איזה תנאי מאוד חשוב. אלוהים קבע את התנאי הזה בדברו, ואנחנו נלמד על זה. התנאי הוא לקבל את הפתרון שאלוהים נתן לעולם החולה הזה, והפתרון הזה קוראים לו ישוע המשיח. כשאנחנו מקבלים את ישוע המשיח בחיים שלנו, אנחנו מקבלים את דבר אלוהים בחיים שלנו. אומרים לדבר אלוהים ברוך הבא, אומרים לישוע ברוך הבא. וישוע כדבר אלוהים נותן לנו תובנות מאוד חשובות שאנחנו יכולים לשאוב מהם הרבה מאוד כוח. כי כולנו עכשיו נמצאים במסע. מסע שצריך להוביל אותנו לנקודה שישוע נמצא שם ואלוהים נמצא שם. וישוע אמר, אני אף פעם לא אעזוב אתכם. אתם תצליחו להגיע, אתם תצליחו לסיים את המסע הזה אם תקשיבו לי. אם אתם תקבלו את מה שיש לי לתת לכם, ואני עושה את זה מאהבה, ישוע אומר. אני כל כך אוהב אתכם, אני הייתי מוכן אפילו לתת את החיים שלי כדי שאתם תגיעו למקום שאני רוצה שתגיעו למלכות אלוהים, שתקבלו חיי עולם. אבל אנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים לא מוכנים לקבל את ישוע, מכיוון שהם לא מוכנים לקבל את דבר אלוהים. ואנחנו נבין היום בעזרת השם, אנחנו נבין מה גורם לאנשים לדחות את דבר אלוהים. אמא, טניה, את יכולה לסגור את המיקרופון, תודה רבה. כשאנחנו באים בסמכות של דבר אלוהים, אנחנו הופכים להיות שגרירים של אלוהים בעולם הזה. שגריר שלא יודע מי האדון שלו, יותר טוב שלא ייקח את התפקיד הזה בכלל. השגריר של אלוהים צריך להכיר את אלוהים בצורה עמוקה מאוד, וכך להיות שגריר טוב של אלוהים. ואנחנו מצווים לדעת את האמת ולספר על האמת לכל מי שאנחנו פוגשים שמוכן לשמוע ולקבל. אבל בעולם של חטא וחוטאים, לאמת של אלוהים יש מקום קטן מאוד, לצערנו הרב, בחיים של הרבה מאוד אנשים. לא כל מה שאלוהים אומר, אנשים מוכנים לקבל, במיוחד את הדרך שהוא קבע כדי להושיע אותם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי לדעתכם היה המבשר הטוב ביותר בכל הזמנים? ישוע. שאי אפשר להיות יותר טוב ממנו. ישוע. אוקיי, ישוע המשיח, נכון. הרי מי יכול היה לבשר את הישועה של אלוהים טוב יותר ממנו? אבל למרות זאת, האם הוא תמיד הצליח לשכנע אנשים לקבל את הבשורה? לא. העניין הוא שישוע לא התחנף לאנשים ואמר להם את מה שהם רצו לשמוע, אלא את מה שהם היו צריכים לשמוע. והם היו צריכים לשמוע את מה שישוע אומר כדי להיוושע. הוא לא סיפר להם דברים כדי שהחיים שלהם השתנו לכיוון שהם רצו, אלא לכיוון שהוא רצה. מה שעמד למבחן, כמובן, לא היה הכבוד שישוע חיפש לקבל מאנשים, אלא האמונה שלהם בדברים שהם שמעו ממנו. תשימו לב לאירוע מיוחד שישוע ניצל כדי להביא את הבשורה לכל מי שמוכן לשמוע. אנחנו דיברנו על חלק מכך בדרשה של אתמול, על נקודת ראות מאוד מיוחדת, על מה שקרה ביוחנן פרק ו'. מתי ישוע, עכשיו שאלה כזאת, מתי ישוע הצליח למשוך אחריו הכי הרבה אנשים? כשהוא ענה לצרכים הבסיסיים ביותר שלהם. ביוחנן פרק ו', הפרק מתחיל באלפי אנשים, אלפי יהודים, שהולכים אחרי ישוע. מה גרם להם ללכת אחריו?
בוא נקרא ביחד יוחנן פרק ו' פסוק אחד. אחרי הדברים האלה עבר ישוע לצד השני של ים טבריה. המון עם רב באו אחריו. מדוע? כי ראו את הניסים שעשה בחולים. לכל חסרי התקווה, החולים והמסכנים, סוף סוף הייתה להם את האפשרות לשנות את החיים שלהם לחלוטין. הם, אפשר להגיד, נהרו. אתם מכירים את המילה הזאת אולי מהלקסיקון הפוליטי הישראלי של כמה בחירות שעברו. לנהור, מה זה נקרא לנהור? זה אומרת ללכת בכמויות גדולות אחר איזשהו רעיון או אדם. הם נהרו אחרי ישוע מכיוון שהם ראו את הניסים שהוא עשה לחולים. זמן קצר לאחר מכן הם היו רעבים, וישוע גם דאג לכל מחסורם. לא רק שהם אכלו לשובע, אלא גם נותר אוכל רב. שימו לב, אנחנו קוראים בפסוק י"ג, והם אספו ומילאו 12 סלים משיירי 5 כיכרות לחם השעורים שיותירו האוכלים. ראו האנשים, שימו לב עכשיו, המילה ראו כאן היא מאוד חשובה, ראו האנשים את האות שעשה ואמרו, זהו באמת הנביא שבא אל העולם. כשהבחין ישוע שהם עומדים לבוא ולתפוס אותו כדי להמליכו, יצא שוב אל ההר הוא לבדו. מה גורם להם לרצות את ישוע בחיים שלהם? הם מחפשים את הזמני ואת הנחמה של... י"ג, י"ג י"ד, פסוק יוחנן ו' 13 עד 15. הם מחפשים בעצם האנשים את הזמני ואת הנחמה עוד בעולם הזה, וזאת היא הישועה שהם יודעים עליה, והם מזהים את היד של אלוהים בכל מה שישוע עושה. ומה הם רוצים? להפוך אותו למי? למלך שלהם, נכון? הייתם רוצים מלך כזה? זה הנטייה של האנשים, הם רוצים מישהו שסוף סוף יסדר להם את החיים שלהם. אולי אז הם היו רוצים לעשות את ישוע המלך שלהם, אולי היום יש איזשהו בוס בעבודה שיכול לסדר אתכם טוב טוב, הייתם רוצים שהוא יהיה המלך שלכם. ואיזה מלך, איזה מלך? זהו מלך אלוהי שיכול בעצם לפי מה שהם ראו לברוא יש מאין. שמתם לב? אנשים האלה שבאו לשם רעבים ראו שמחמש כיכרות לחם ושני דגים ישוע חילק אוכל לכולם, אוקיי? וכולם לא רק שסברו, גם נשאר אוכל. אבל ישוע יודע היטב, אוקיי? ישוע יודע היטב מה המטרה של השליחות שלו, ולכן הוא איננו רוצה שהם ימליכו אותו למלך עליהם. זוהי איננה המטרה של השליחות. המלכות של ישוע איננה מהעולם הזה. תראות המון העם שישוע איננו, פסוק 24. שימו לב מה הנטייה. זה הנטייה, אנחנו לומדים היום את נקודת הראות של ישוע המשיח ושל אלוהים. ישוע בא לתקן. דרך אגב, כל העניין הזה של תיקון, אני עוד פעם מזכיר את זה, אנחנו חיים בארץ ישראל. העניין של תיקון, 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 מה אנשים יכולים לתקן כדי שלשפר את החיים שלהם בעניין הרוחני. יש על היד של אלוהים את הכוח לעשות את התיקון הזה. בוא נזכור שאלוהים הוא זה שעושה. אבל האם העם באמת יוצא לחפש משיח? כראות המון העם שישוע איננו שם וגם לא תלמידיו, נכנסו לסירות ובאו לכפר נחום לחפש את ישוע. לכולם יש מטרה למצוא את זה שהכיל אותם. כאשר מצאו אותו מעבר לים, שאלו אותו, רבי, מתי באת לך? ענה להם ישוע ואמר, אמן אמן, אני אומר לכם, אתם מחפשים אותי. ישוע יודע שמחפשים אותו. אתם מחפשים אותי לא משום שראיתם אותות, אלא משום שאכלתם מכיכרות הלחם ושבעתם. העם לא יצא ממש לחפש משיח. הם מחפשים את ישוע, אבל לא את המשיח. הם טעמו מהלחם שלו וסבעו. ובואו נשים את הדברים בדיוק בהקשר הנכון של אותה התקופה. הכיבוש הרומי האכזר גרם בין היתר לרבים לעוני ולהרגשת רעב מתמדת, אוקיי? שימו לב. אבל באותו אירוע ישוע הכין אותם עד שובע. הם לא התייחסו לאות שאומר שהוא המשיח, אלא לרצונם להמשיך ולקבל את השפע שהם לא היו רגילים אליו.
ישוע רצה שהם יקבלו את הדבר החשוב ביותר. לא דווקא אוכל שמאבד את הערך שלו לאחר כמה שעות, אלא אוכל שנחתם בחותם של אלוהים. יוחנן ו' 27, ישוע עכשיו מביא לנו את התובנה. יש לנו את האפשרות עכשיו בתפילה להתפלל ולקרוא את הפסוק הזה. אם הפסוק הזה יתמע בחיים שלנו בצורה כזאת שישוע התכוון, אז יהיה לו ברכה מאוד גדולה בחיים של כל אחד מאיתנו. בוא נקרא אותו ביחד ונבין. אם קשה לכם עם העברית, תקראו בתרגומים שלכם. אל תעמלו בעד האוכל הקלה ועובד. איזה אוכל זה? קלה ועובד. זה אוכל שהוא טעים, מגניב, מסביע, אבל עובד. אחרי כמה שעות, זהו, אתה צריך עוד אוכל. אלא בשביל מה? בעד האוכל הקיים לחיי עולם. אשר בן האדם יתנהו לכם, כי אותו חתם האלוהים האב בחותמו. ישוע כאן מראה לנו מה אנחנו באמת יכולים לקבל ממנו. אתם רוצים משיח? יש מישהו בחיים שלי שבמשך שנים, שנים על גבי שנים, כל הזמן מתקשר ומדבר איתי על ישוע, אבל שם תמיד את הדברים במקום. מה יצא לי מזה שאני אקבל אותו בחיים שלי? שאלה תמיד, ככה תמיד, בסופו של הלו, בשורה התחתונה, מה יוצא לי מזה? תסתכל עליי איך אני נראה, איך אני מתנהל, לא, אין לי כלום, אין כל הדברים שאני רוצה, אין לי, בשביל מה אני צריך אותו? מה הוא תורם לחיים שלי? מה אנחנו יכולים לקבל מישוע המשיח? האם ארוחה שופעת אחת או שתיים, שתסביע את רעבוננו לכמה שעות? כמה מאמץ אפשר להשקיע בחיים עבור משהו שאין לו ממש ערך בעיניים של אלוהים? וואו. כמה מאמץ אתם משקיעים בחיים שלכם כדי להשיג משהו שאין לו ערך בעיניים של ישוע ושל האב? אנחנו עכשיו שמים את הדברים על השולחן. אם אתם משקיעים כל כך הרבה מאמץ זמן, מאמץ כלכלי, מאמץ שכלי, מאמץ גופני, במשהו שאין לו ממש ערך בעיניים של אלוהים. על מה אנחנו בעצם שמים דגש בחיים שלנו, במיוחד אחרי שאנחנו מבינים מי הוא ישוע ומה הוא עשה ויכול לעשות בחיים שלנו? מהו האוכל הזה שישוע מדבר עליו? מה זה האוכל הזה שנותן לנו בעצם האוכל שנשאר לנצח? אוקיי? מה הוא נותן לנו שנשאר לנצח? יוחנן פרק ד', אם נלך שלושה פרקים לאחור, אנחנו קוראים את הסיפור המפורסם על מי? על האישה השומרונית, נכון? החיים שלה, מסופר שהחיים שלה לא היו חיים קלים, והרבה מאיתנו יכולים גם להזדהות איתם. אבל הפגישה שלה עם ישוע שינתה את החיים שלה. לישוע, בוא נגיד, לא היה לו אפילו מים לשתות. מה היה לו לתת לה? אוקיי, מבחינה הזאת של העולם לא היה לו כלום. אפילו מים לא היה לו, הוא ביקש ממנה. מה היא כבר יכולה לצפות מאדם שמהעיניים של העולם אין לו שום דבר? אבל מה שכן היה לו, הוא נתן לה. זה לא היה משהו זמני מהעולם הזה, אלא משהו שבעצם כל, שחסר לכל בני האדם בעולם הזה. משהו שרק אלוהים יכול לתת, וזה חיי עולם. בזמן הזה, תסתכלו בשקופית כאן, אתם יכולים לראות עוד אנשים בתמונה, נכון? מי אלה? אתם מה הם הולכים לעשות? הולכים לקניון, אוקיי? לקנות אוכל לישוע ולהם. הם הולכים לקנות אוכל. והם לא הבינו בעצם, הם בעצמם, תלמידים של ישוע, לא הבינו את מה שהאישה השומרונית הבינה. יש לישוע אוכל שאין לאף אחד אחר. אמרה לו האישה, יוחנן ד' 25, אני יודעת שיבוא משיח. קודם כל היא יודעת. אני יודעת שיבוא משיח, כשהוא יבוא, הוא יגיד לנו את הכל. אמר לישוע, אני המדבר אלייך, אני הוא. באותו רגע באו תלמידיו, ותמהו על כך שהוא מדבר עם אישה. אך איש לא אמר, מה אתה מבקש, או למה אתה מדבר איתה? האישה לא מבזבזת הרבה זמן, עזבה האישה את קדה, הלכה העירה ואמרה לאנשים, בואו וראו איש שאמר לי כל מה שעשיתי. האם אין הוא המשיח? הם יצאו מהעיר ובאו אליו. מאוד מעניין שגם השומרונים בעצמם ידעו שהמשיח אמור להגיע.
הם לא ממש ידעו את תוכנית הישועה של אלוהים במשיח, אבל הם סמכו על כך שהוא יבוא, הוא כבר יגיד להם את הכל. אוקיי? אז אומרים, אוקיי, מחכים למשיח, לא יודעים מה הוא יגיד, אבל כשהוא יבוא, מה הוא יעשה? הוא יגיד לנו את הכל. ובעצם האישה הבינה עם מי היא מדברת, היא האמינה בו, ושום דבר בעולם הזה לא היה יותר חשוב בשבילה מאשר האמונה החדשה שלה. היא עזבה את הקד וסיפרה לכל אנשי העיר את מה שקרה. בינתיים, אוקיי, זה התלמידים של ישוע, כמה זמן הם כבר נמצאים איתו, הם ראו ניסים, הם הולכים איתו, הם מכירים את השקפות עולם שלו, לא שהם מסכימים עם כל ההשקפות האלה. והתלמידים הלכו לקנות אוכל והם מביאים לו ואומרים, רבי, פסוק 32, רבי אכול, פסוק 31, רבי אכול, פסוק 32 אמר להם, יש לי מזון לאכול שאינכם יודעים עליו. אמרו התלמידים זה אל זה, האם מישהו הביא לו לאכול? אמר להם ישוע, מאכלי הוא לעשות את רצון שולחי ולהשלים את פועלו. דווקא אלה שקיבלו את התורה והיו עם ישוע, יהודים שהיו עם ישוע כל הזמן, דווקא הם לא ממש הבינו את התוכנית של אלוהים. הם היו יותר מדי עסוקים בעניינים של העולם הזה ובבטן שלהם. ישוע לא התנגד לאכול, דרך אגב. אין שום דבר רע בתזונה של הגוף, אבל ישוע רוצה שהתלמידים יפנימו וגם יבינו את המטרה של השליחות שלו, וכתוצאה מכך את המטרה של השליחות שלהם. מהו המזון שיש לישוע שהם אינם יודעים עליו? האמונה שאני צריך בעצם לעשות את רצון אלוהים, והוא ידאג לי לשאר הצרכים האישיים שלי. אוקיי? אז מה הדבר הראשון שעומד לעיני המאמין? הוא לא הולך לחפש אוכל. הוא לא הולך לחפש אוכל. מה שהוא הולך לחפש זה את מה שהוא צריך לעשות. הוא נמצא בשליחות. והאמונה שלו היא כל כך גדולה, שבעצם הוא אומר שאני אלך בשליחות שלי. האם אלוהים ישאיר אותי רעב? לא. האם אני אהיה בסכנה? יכול להיות שכן, אבל הוא ישמור עליי. האם יכול להיות מצבים בחיים שאני אסבול מחסור? יש מצב. אבל האם אתה תמשיך בשליחות ותצליח? אלוהים אומר 100%, כי אני איתך. זאת אומרת, מה שבעצם אתה מחפש, זה אותי. ישוע כבר אמר איזה מדרשה על ההר, כשהוא אמר, קודם כל חפשו את... וכל השאר התווסף. האם הוא גילה לנו את האמת? הוא גילה. הוא גילה לנו את התובנה הזאת שאומרת, קודם כל תעשה מה שאני מבקש ממך. קודם כל ישוע לא הלך לחפש אוכל, הוא ישב ליד הבאר, ומה היה חשוב לו יותר? לבשר לאישה הזאת, נכון? הוא לא הלך לחפש אוכל, למרות שכנראה הוא גם היה צמא וגם רעב. אבל המטרה שלו לא שינתה, בעצם המטרה שלו, סליחה, שינתה את ההרגשה האישית, את הרעב, את הצמא, את כל דבר אחר, ללכת ולעשות את מה שהוא חייב לעשות וצריך לעשות. ולכן ישוע אומר להם, בפסוק 27, אל תעמלו בעד האוכל הקלה ועובד, אלא בעד האוכל הקיים לחיי עולם, אשר בן האדם יתנהו לכם, כי אותו חתם האלוהים האב בחותמו. ואז התלמידים שואלים אותו, מה עלינו לעשות כדי שנפעל את פעלי אלוהים? השיב ישוע ואמר להם, זהו פועל האלוהים, שתאמינו בזה אשר הוא שלח. וזה מה שישוע רוצה גם ללמד את המון העם. ישוע מבשר את הישועה של אלוהים לאחר שהוא מאכיל אלפים, ואומר להם שהדבר הכי קרוב שהם יכולים לעשות בקשר לאלוהים זה להאמין בזה שהוא שלח. אוקיי? זה הכי קרוב. זה קודם בעצם לכל ארוחה וכל דבר אחר שקיים בחיים של בן אדם. אם תצליחו לעשות, ועכשיו נעשה ניסוי כזה. השבוע הזה יתחיל ממחר, אוקיי? מהיום בערב אפשר להגיד. מוצאי שבת. אנחנו עכשיו לומדים מהדרשה הזאת שאנחנו חיים את החיים שלנו על פי תובנות שהוא מראה לנו. ישוע אמר, אל תחפשו את הדברים האלה. השבוע הזה שמתחיל, תתחילו לחפש דווקא את מה שהוא נתן לכם. לעשות את התפקיד, ואיך אלוהים אמר במלאכי פרק ג' פסוק 10? בחנוני, נכון? מה זה בחנוני? יבחנו אותי אם אני לא אדאג לכם.
וזה באמת משהו מאוד פרקטי. אנחנו רוצים לעסוק במשהו שישפר את החיים הרוחניים שלנו. אם יש משהו בחיים שלכם שאתם יודעים שאתם כל הזמן מחפשים אותו, וזה לא משהו שנראה בעיניים של אלוהים טוב, שימו אותו בצד, ודווקא תעשו משהו שאתם יודעים בוודאות שזה בעצם מה שאלוהים נתן לכם לעשות. ואלוהים הוא לא יישאר חייב. אני יודע את זה כי אני לא אגיד לכם דבר, זה עניין של יושרה, באמת זה עובד. כשאנחנו עושים את מה שאלוהים אומר לנו לעשות, אנחנו מסתכלים לאחור ורואים את כל הברכות הולכות אחרינו. באמת זה עובד ככה, כי ככה אלוהים רוצה. אלוהים רוצה שאנחנו נשים את הביטחון שלנו לא בדברים שאנחנו מחפשים. העם חיפש את הלחם, את הדגים, את הדברים שהוא קיבל. הוא לא חיפש משיח. וכשהעם היה צריך למצוא את ישוע, הוא היה צריך למצוא אותו בדברים שהוא לימד. ככה אנחנו יכולים לחיות את החיים שלנו בצורה הכי קרובה. ובעצם השאר הפסוקים מראים לנו את זה באותו פרק, בפרק ו'. אמרו לו, עכשיו העם עונה לו, אם כן, מה עוד שאתה עושה למה נראה ונאמין בך? מה אתה פועל? אבותינו, עכשיו הם מחזקים את מה שאומרים. אל תגיד לנו, אנחנו יודעים למה באנו לחפש אותך. אתה נתת לנו לחם. העם מודה. אבותינו אכלו את המן במדבר, כמו שכתוב, לחם מן השמיים נתן לבוא לאכול. זה האות. ישוע אומר להם, אמן, אמן, אני אומר לכם, לא משה נתן לכם את הלחם מן השמיים, אלא אבי נותן לכם את הלחם האמיתי מן השמיים. כי לחם האלוהים הוא היורד מן השמיים ונותן חיים לעולם. אמרו אליו, אדון, תן לנו תמיד את הלחם הזה. כשישוע מדבר אל ההמונים והוא מזכיר את המילה לחם, ישר הבטן שלהם מתחילה לקרקר, אוקיי? זה היה לחם מאוד מאוד טעים. אבל האם הוא מדבר איתם על לחם כזה? לא. הם אומרים לו, אפילו תן לנו תמיד את הלחם הזה. עוד הם לא מבינים על איזה לחם הוא מדבר. אמר להם ישוע, עכשיו הוא שם את הדברים במקום. הנה התובנה. מה שלום דוד? מה כל אחד מאיתנו כאן צריך בחיים שלו. אמר להם ישוע, אני הוא לחם החיים. כל הבא אליי לא ירעב, והמאמין בי לא יצמא עוד. זאת היא התובנה שאנחנו נפנים ונטמיע בחיים שלנו אחרי הדרשה הזאת, ואני מקווה לכל ימי חיינו. אנחנו בדרך לשם, אנחנו לא רוצים ללכת לאיבוד. הדרך למלכות אלוהים היא לא קלה. האם אפשר להגיע למלכות אלוהים רעב? יש מצב, כן, יש מצב, אבל מה עדיף להגיע? לאגם האש סבר? לא. אלוהים רוצה שאנחנו נבין שהעולם הזה זה לא הכתובת האחרונה שלנו. ואנחנו צריכים את, קודם כל את ישוע, הוא לחם החיים. זה הלחם שאנחנו צריכים. שום דבר אחר לא חשוב. כשיש לנו את הפרופורציה הזאת, אפילו השיעור שבת שלמדנו היום, אפשר להבין אותו טוב יותר. מה זה בעצם המעשר? מה זה הכסף שאני מחזיר? מה זה בכלל הכסף שיש לי? מה שווה כסף אם אין לי שכל? מה שווה כסף אם אין לי קיבה שיכולה להקל אותו? מה שווה בכלל כל מה שיש לי אם אלוהים לא נמצא בחיים שלי? אין לי כלום בלעדי אלוהים. וזה ישוע ירד מן השמיים כדי להסביר לעם שלו. תקשיבו, בלעדיי אתם עבודים. שימו לב, אלפים מכם, למה אתם מחפשים אותי? חפשים אותי בשביל כמה כיכרות לחם ושני דגים שאני הפכתי אותם לאוכל לכולכם, ועוד נשאר כל כך הרבה. פתח לכם את העיניים? עכשיו אתם רואים את המשיח יותר טוב? עכשיו המשיח הוא נפלא? כי אתם אכלתם? זאת התוכנית שלכם? אם זאת התוכנית שלכם, תגידו תודה לאל שאתם לא אלוהים. כי אתם הייתם עבודים. זאת לא התוכנית של אלוהים שאתם תוכלו, תהיו שבעים ותקבלו את המשיח בסגנון הזה. היום הדעה רווחת בישראל שהתפקיד של המשיח זה להשיע את אלה שחיים פה בעולם הזה מהצרות של העולם. אוקיי? למה בן אדם יחפש את המשיח? אולי אם אני אקבל, אם המשיח יגיע, החיים שלי יהיו הרבה יותר טוב, אולי אני לא אעבוד יותר קשה, אולי אני לא יהיה חולה, אולי אני אקבל את כל הדברים הנפלאים האלה. מה אני צריך את המשיח?
ישוע אומר, התוכנית של אלוהים הרבה יותר טובה. אני לחם החיים. כשאתם מקבלים אותי בחיים שלכם, אתם בעצם מקבלים את המקסימום. אבל ישוע גם אומר להם דבר אחר. אני אמרתי, אבל אמרתי לכם כי ראיתם אותי, ובכל זאת אינכם מאמינים. כל מי שהאב נותן אותו לי, שימו לב, מי נותן? האב. כל מי שהאב נותן אותו לי, יבוא אליי. איך האב נותן אותנו לישוע? יש למישהו רעיון? מה זה נותן? ואלוהים לוקח מישהו ואומר, קח ישוע, קח הנה עוד אחד, רגע, יש פה עוד אחד. ככה זה עובד? לא. אתם יודעים איך האב נותן? דרך הכתובים, דרך הסמכות שלו. דרך הסמכות של אלוהים, בן אדם מבין מה אלוהים רוצה, ואיך הוא יכול למצוא את האמת בישוע. רק דרך הכתובים. ברגע שאנחנו מקבלים את הסמכות של אלוהים, זאת הדרך שאלוהים נותן אותנו לישוע. דרך דברו. וככה אנחנו מכירים את הישועה שלו. ישוע אומר, כל מי שהאב נותן אותו לי, יבוא אליי. אוקיי, למדנו. למדנו דבר עכשיו. אלוהים, דרך דברו, השתמש בדרך מדהימה כדי לתת את הדרך היחידה לכל אדם לבוא לישוע. דרך דברו. כל מי שאב נותן אותו לי, יבוא אליי, ואת הבא אליי לא אשליך החוצה. לא אשליך החוצה. מי ישוע משליך? זה שלא באו אליו. למי הם באו? הם באו למישהו אחר. וכשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מבינים שבסוף הדרשה על ההר, מה ישוע אמר? לא כל האומר לי, אדוני, אדוני, ייכנס למלכות השמיים, נכון? אלא מי? כל העושה את רצון אבי שבשמיים. מה זה רצון אבי שבשמיים? המילה שלו. איך אני בא לישוע? איך אני מכיר את ישוע? דרך דבר אלוהים. מי האמין לשמועתנו? איזה פרק זה? מי האמין לשמועתנו? נכון, וזרוע אדוני על מי נגלת? אתה קורא את זה? אז אנשים באים ואומרים, אוקיי, זה לא מדבר על המשיח, זה מדבר על עם ישראל, זה בכלל לא קשור למשיח. רגע, אתה יודע מה אתה עושה? אתה זורק את הפתרון שאלוהים נותן לך לפח, ובמקום זה אתה שם את עצמך במקום שאתה דוחה את המתנה הגדולה ביותר. איזה לחם אתה אוכל? אתה אוכל במקום את לחם החיים, אתה אוכל את הלחם של העולם הזה. מה אתה מקבל במקום זה? מקבל קונצנזוס חם, חיבוק חם מהעם שלך. הזהות שלך היא כל כך נפלאה. הפתרון שאלוהים נתן כדי שאתה לא תמות? מה קרה לפתרון הזה בעיניך? לא, לא מדבר על המשיח. אתה יכול לשבת, לדבר שעות, שעות, שעות. ויש אנשים שלקחו כמטרה של החיים שלהם, כל מיני רבנים מפורסמים באינטרנט, מטרה של חייהם זה להראות שישוע המשיח הוא בכלל שקר וכזב וכל הדברים הכי נוראים שאתם יכולים לשמוע על הפתרון שאלוהים נתן. והם לוקחים כל כך הרבה אנשים שבמקום לחפש בכתובים ולקרוא בכתובים, הם מאמינים בעיניים עיוורות למי שאומר להם שהכתובים מדברים על משהו אחר לגמרי, במקום לדבר על הפתרון. יש רק פתרון אחד, ישוע המשיח. אין עוד פתרון אחר. ומה קורה לעם בישראל? אבל לא רק לעם בישראל, הם הולכים לאיבוד מכיוון שהם מחפשים משיח אחר. הם מחפשים את המשיח שאנחנו קראנו בהתחלה שהמון חיפש. כי הם מחפשים את הלחם שהם אכלו. את מה אני יכול לקבל בעולם הזה. את ישוע המשיח ומה שהוא יכול לתת, הם לא מוכנים לקבל. מכיוון שהזהות שלהם נפגעת. הם לא מוכנים להכניע את הזהות שלהם לזהות החדשה שאלוהים רוצה לתת. וכאן אנחנו רואים שישוע שם את הדברים על השולחן, והוא מאתגר את התפיסת עולם הזאת. אני מוקלט עכשיו גם בסרט שריצ'רד מקליט וגם שפאולה מקליטה, ואני מאמין שמי שעכשיו רואה את המסר הזה ואומר, אני מוכן לקבל את הפתרון שאלוהים נותן, מכיוון שאני רוצה להאמין שמה שאלוהים נתן לעם שלו זה את האפשרות להיות הראשונים, המגדל אור של כל העמים בעולם, ואני רוצה לאמץ את הפתרון הזה.
ויבוא כל העולם ויגיד לי שזה לא נכון. אני רוצה לנסות את זה, ואתם יודעים מה, זה עובד. כשאני בא ומדבר עם אנשים מדבר אלוהים, אפילו הדברים שהם האמינו בכל נפשם ומעודם, וכשהם קוראים ומבינים לפתע שכל מה שהם האמינו עד היום היה שקר וכזב, זה הכוח של דבר אלוהים, זה לחם החיים. מה חיפשתם? מה חיפשת? מה אתה רוצה שיהיה לך? מה אתה מחפש בחיים? במה אתה משקיע את הכוח שלך, את הכסף שלך, את הזמן שלך? במה? במשהו שבסופו של דבר לא שווה שום דבר בעיניים של אלוהים. ודווקא הדבר החשוב ביותר, לקבל את ישוע המשיח בחיים שלך, זה נמצא אפשר להגיד, בעדיפות הנמוכה ביותר שקיימת אצל רבים מאוד אנשים. אולי בני משפחה שלי האישיים, אולי אנשים שאתם מכירים בחיים שלכם, שזה נראה כאילו שהם בכלל עושים טובה שהם מדברים איתכם. שבעצם העובדה שהם מדברים איתכם, זה נראה להם שזה בזבוז זמן הכי גדול בעולם. אבל אנחנו שמים את זה, כמובן, את כל הסיטואציה הזאת, בדבר אלוהים. דבר אלוהים מראה לנו שזה מה שקרה גם בזמן של ישוע. ואם הוא עבר את הדברים האלה עם האנשים בעצמו, ואנשים לא קיבלו אותו, אנחנו צריכים להבין שזו החלטה של בני אדם. כמה מעמד צריך בן אדם כדי לקבל את ישוע? וואו. לי לקח 8 שנים. מהרגע שאמרתי לפאולה, יש לך מי בלב? מהרגע הזה, מי? ישו, בלב שלך. You can keep it there, you said. כן, אמרתי לו, תשאיר אותו שם. לא רוצה לשמוע, באיזה שבת אחת שיצאתי מהבית, ואמרתי לה, את עושה טעות שאת לא באה איתי, אנחנו עושים על האש ביער בן שמן, בסבבה, בכיף כל החברים, יש שם בירות וזה. סבבה, לא, נשארת בבית אתם מבינים על מה אני מדבר, הזאת שהיא חושבת את עצמו לצדיקה. והיא אומרת לי, לפני שיצאתי, את יודע שישוע צריך לבוא מהר. ואני אומר לה, אוקיי, אז אם הוא יבוא מהר, תבואי עד והוא ביחד, יש בירות ועל האש לכולם. ויצאתי מעצבים, כאילו, על מה את מדברת? כל הפנטזיות וכל מה שיש לך בראש. פנטזיות. כמה קשה לקבל אותו. אני יושב ביער בן שמן, צוחקים, מי מחפש משיח? כל מה שמעניין אותנו, האם ההמבורגרים מוכנים, או האם שמת בצל על האש, או אם יש תפית או טריות, זה מה שמעניין אותנו, זה מה שאנחנו מחפשים. חיי עולם? מה זה הקשקוש הזה? מי מחפש את זה באמת? פאולה גילתה את זה, אנחנו חיים באותו בית, היא גילתה את זה, אני חושב שהיא לא גילתה כלום. בעיניים שלי היא פתטית, במקום לבוא ליהנות מהחיים, יושבת בבית, קוראת בספר המשעמם הזה. אוקיי? יש בזה איזשהו משהו חשוב. מהצד שלכם אתם אומרים, פסטור שלום דוד היה עיוור לגמרי. מהעיניים שלי היא הייתה עיוורת לגמרי. מי צודק? פה אנחנו לוקחים את דבר אלוהים. דבר אלוהים צודק. בן אדם צריך לקבל את העובדה הזו. אם אתה לא מבין עד כמה הדברים של אלוהים באמת חשובים בחיים שלך, אתה לא תקבל את ישוע בחיים. אף פעם לא תקבל אותו. זאת תהיה סתם דעה של מישהו הזוי. וכל התהליך הוא בעצם תהליך רוחני. יש מתנגד, כמה קל לקבל חיי עולם? יש הרבה קשיים מאוד מאוד גדולים. העניין הוא שאנחנו צריכים, ישוע אמר, לבוא לאלוהים כמו ילדים, לקבל את מה שהוא אומר. וזה לא לבוא כמו פטי, אלא לבוא כמו תמים, לבוא בתמימות ולהגיד, לא, אלוהים אמר, אלוהים אמר, ואני מאמין למה שאלוהים אמר. הייתה פה איזו קבוצה של ישראלים לפני איזה חודשיים, אני חושב, חודש, שבאו לפה, והם ישבו ככה ושמעו אותי מדבר, ובעצם אלוהים ברוח הקודש נתן לי כל כך הרבה דברים, שחלק מהדברים שאתם שומעים היום אמרתי להם. אם את דוחה את הפתרון שאלוהים נתן, איפה את חושבת שתמצאי את עצמך? בגן עדן, מי סיפר לך את השקר הזה? מאיפה את ממציאה את הדבר? בוא תראי לי בדבר אלוהים, שאלוהים אומרת מה שאת אומרת. היו בהלם ככה, מסתכלו עליי, אתם חושבים שאתם יהודים? בעיניים של אלוהים אתם דוחים אותו. לא רק שאתם קוראים לעצמכם בשמות שהם לא נכונים מבחינה רוחנית, אתם חיים באשליות,
כאילו שאם אתם עושים איזה משהו בשביל אלוהים, לא מדליק, אומרת לי, אני לא מדליקה אש בשבת. יופי, כל הכבוד לך. זה המקסימום שאת מוכנה לתת לאלוהים, לא להדליק אור בשבת, זהו. לפי דעתו של מי? לפי דעתי, לפי מה שהרבנים אומרים, יופי, סבבה. זה מה שהוא אומר. והתחלתי לקרוא להם מדבר אלוהים כמה וכמה דברים על העניין של הכפרה. מה את יודעת על כפרה? שנוסעים ביום כיפור עם אופניים ברחוב? זה מה שאת יודעת, ספרי לי, מה את יודעת על יום כיפור? של מה, למה אנשים בכלל מזכירים את העניין של הכפרה? בשביל מה צריך, את צריכה כפרה? היא לא יודעת מה להגיד. אנשים פשוט הולכים לאיבוד לחלוטין ולא יודעים, מכיוון שלא מכירים את דבר אלוהים. למה אתם מחפשים את ישוע? ישוע אומר להם, אתם מחפשים אותי כי אתם אכלתם וסבעתם. יופי, כל הכבוד לכם. אתם לא מבינים שאתם תהיו רעבים עוד פעם? בשביל זה אתם חיפשתם אותי? זאת לא הסיבה שאתם צריכים לחפש אותי. אתם צריכים לחפש אותי מכיוון שאלוהים שלח אותי אליכם. כי ירדתי עם פסוק 38. ירדתי מהשמיים, ישוע אומר, לא לעשות את רצוני שלי, אלא את רצון שולחי. וזה רצון שולחי, שלא יאבד לי איש מכל אשר נתן לי. אתם יודעים שאלוהים לא יצליח לתת אף אחד אם הבן אדם הזה דוחה את המילה שלו? מה זה נקרא שאלוהים יכול לקחת אותך בכוח ולהגיד, שמע, ישוע, אתם רואים את הבן אדם הזה, הוא לא רצה אותך בכלל, קח אותו. קח אותו בכוח, הוא שלך, עכשיו תנעל את הדלת, אל תוציא אותו משם, הוא שלך. ככה זה עובד? לא. אם הבן אדם לא רוצה אלוהים, אפילו אלוהים הכל יכול, לא יצליח לתת אותך לישוע. זה תלוי בהחלטה שלך. אתה מחליט אם אתה מאמין לאלוהים או לא. ברגע שאתה אומר, אבינו שבשמיים, אני מאמין לך, אין לי שום תקווה בלעדיך, ואני רוצה לקבל את הפתרון שאתה נתת לי, בלעדיך אני אבוד לחלוטין, הלחם של העולם הזה לא יציל אותי, תובנות, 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 אני גודל לישועה. אלוהים אומר, בוא תיכנס, הנה ישוע המשיח, תכיר. עכשיו אתה שלו. עכשיו אתה שלו. ככה אתה תקבל את הלחם האמיתי, לחם החיים. שישוע בחיים שלך, אני מבטיח לך שיש לך את המקסימום, את הכל. בן אדם שמקבל את האמת הזאת בחיים שלו, הוא נקרא אדם מאמין. זה לא קורה במקרה. ואז איזה לחם הוא רוצה לאכול מהבוקר, כי הוא פותח את העיניים? הנה הלחם. זה קורה. הוא פותח את הלחם שלו וקורא וקורא וקורא, ודבר אלוהים ממלא אותו. וישוע אומר להם שבעצם זה הלחם שייתן להם חיי עולם. שלא יאבד איש מכל אשר נתן לי, תסתכלו באדום מה כתוב, אלא שאקים אותו ביום האחרון. אין זהו רצון אבי, שכל הרואה את הבן ומאמין בו, יהיו לו חיי עולם, ואני אקים אותו ביום האחרון. המילים האלה שישוע אומר הם דברים שאנשים שומעים, וזה גורם להם, לחלק מהם, בגלל מסורת, ללב להפוך להיות קשה יותר. למה? כי הוא שם להם רק אופציה אחת. אנשים אוהבים הרבה אופציות. זה קשה, נכון? אתם הולכים בסופר, אתם רואים איזה מדף עם 20 סוגים של דיאודורנטים, אתם הולכים חצי שעה, הלוך חזור, הלוך חזור, לדעת איזה מין לקחת, מה יותר זול, קשה. כמה משיחים יש בעולם? אלוהים אמר לנו, תקשיבו, אין לכם הרבה על מה להתלבט. זה הדרך היחידה, ישוע המשיח וזהו. הוא הדרך, האמת והחיים. אי אפשר להגיע אליי אם זה לא דרכו. אוקיי? זה הכל. המבחר לא גדול, יש רק אחד. וישוע אומר שהוא יקים את ההבטחה מאלוהים. שהוא יקים אותו ביום האחרון. אבל אנשים רתנו עליו, הפסוק 41, היו שרתנו עליו משום שאמר, אני הלחם היורד מן השמיים. ואמרו, הלא זהו ישוע בן יוסף, אשר אנחנו מכירים את אביו ואת אמו. איך כעת הוא אומר, מן השמיים ירדתי? אם אנחנו נביא את זה היום לתקופה שאנחנו חיים, יגידו, מה? ישו? זה שאנחנו מצטלמים ליד עץ השוח? זה שסנטה קלאוס בא עם האיילים שלו ועושה את כל הדברים? זה? זה הישוע שאתם מבשרים? אנחנו אומרים, לא, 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 לא. זה לא, זה הלחם האמיתי. אנחנו לא מדברים פה על איזושהי מסורת פגנית מוזרה. אנחנו מדברים על המשיח של ישראל. הם אומרים, הלא זה ישוע בן יוסף, אשר אנחנו מכירים את אביו ואת אמו.
אך כעת הוא אומר, מן השמיים ירדתי. השיב ישוע ואמר להם, אל תרתנו ביניכם. אין איש יבוא אליי, יכול לבוא אליי, אלא אם כן ימשוך אותו האב אשר שלחני. אוקיי, איך אלוהים עוד פעם מושך? כבר למדנו את זה. בדברו, אוקיי? אלוהים מושך אותנו דרך דברו, ואנחנו מכירים את ישוע. וישוע אומר, אני אקים אותו ביום האחרון. הן כתוב בנביאים, וכל בנייך למודי אדוני. כל השומע מן האב ולומד, נכון ישוע גילה לנו עכשיו? הוא לא משאיר אותנו בכלל בצורה מעורפלת. אם אתה לומד מדבר אלוהים, אתה תגלה שם שאתה תבוא לישוע. אתה תלמד ותבוא אליי. לא שאיזה איש ראה את האב, כי אם זה שהוא מעט האלוהים, הוא ראה את האב. אמן אמן, אני אומר לכם, המאמין יש לו חיי עולם. אני הוא לחם החיים, אבותיכם אכלו את המן במדבר ומתו. זהו הלחם היורד מן השמיים כדי שיאכלו ממנו ולא ימותו. אני הלחם החי היורד מן השמיים, אם יאכל איש מן הלחם הזה, יחיה לעולם. והלחם אשר אתן, הרי הוא בשרי בעד חייו של העולם. אוקיי, אז ישוע פה זורק פצצה לתוך הקהל, והם מתווכחים ביניהם ואומרים, איך זה יכול לתת לנו את בשרו לאכול? נכון, השאלה לגיטימית שישוע שואל את השאלה הזאת? שאלו אתכם פעם מה ישוע אומר? האם אנחנו מדברים פה על קניבליזם? בטח שלא, נכון? אמר להם ישוע, אמן אמן, אני אומר לכם, אם לא תאכלו את בשר בן האדם ולא תשתו את דמו, למי הוא מדבר? ליהודים, נכון? מותר ליהודים לאכול דם? לא. לאכול בשר אדם? מותר? לא. אין לכם חיים בקרבכם. אתם יכולים לראות כמה גבות עלו לשמיים כשישוע אמר את הדברים האלה, או כמה אנשים אמרו, אוי לאוזניים שככה שומעות, אוקיי? האוכל את בשרי ושותה את דמי, יש לו חיי עולם, ואני אקים אותו ביום האחרון. מה, עכשיו אנחנו צריכים לאכול את המשיח? כן, בקורבן הפסח אוכלים. כי בשרי, ישוע אומר, הוא מאכל אמיתי, ודמי הוא משקה אמיתי. האוכל את בשרי ושותה את דמי, שוכן בי ואני בו. אם אתם רוצים פירוש לזה, תפתחו את לוקס פרק 22, פרק ב', שם אתם תקראו שישוע אומר על המצע שזה גופי הנשבר בעדכם, והכוס אחר הסעודה, זאת הברית החדשה בדמי הנשפך בעדכם, נכון? היהודים היו צריכים להבין את זה ישר על מה הוא מדבר. כל הסימבוליות הזאת מדברת בעצם על העובדה שבברית החדשה שאלוהים יכרות עם העם שלו, המשיח הוא המרכז של הברית. הוא הקורבן. הקורבן שבעצם משלם בחיים שלו כדי שהעם יקבל חיי עולם. כמו שהאב, כתוב בפסוק 57, שלח אותי ואני חי בגלל האב, גם האוכל אותי, אף הוא יחיה בגללי. זהו הלחם אשר ירד מן השמיים. לא כמו שאכלו האבות ומתו, האוכל את הלחם הזה יחיה לעולם. את הדברים האלה אמר בבית הכנסת כאשר לימד בכפר נחום. רבים מתלמידיו ששמעו זאת אמרו, נכון תלמידים שלו? אלא תלמידים שלו. קשה הדבר הזה, מי יכול לשמוע אותו? היום אנחנו רואים שיש הרבה מאוד לימוד על ישוע המשיח שהוא איננו מדבר אלוהים, אלא יותר מהמסורת. אם אתם תפתחו את התלמוד ואתם תחפשו שם את המשיח בתור יהודי, נניח שאתם איזה יהודים שלומדים בכולל ואתם לא, רוצים ללמוד על המשיח ואתם קוראים על ישוע בתלמוד, מה אתם חושבים שאתם תמצאו שם? תמצאו שם מחשף, אחד שהוא מסתכל על נשים, אחד שזרקו אותו מהבית ספר של הפרושים, בקיצור מורד ועוד כמה כינויים שאנחנו אפילו לא יכולים לעלות על דמיוננו. אחד שהתגנב לבית המקדש, חתך חתיכה את השם של אלוהים מהספר תורה, הכניס מתחת לאור, ועם זה הוא עשה כישופים וניסים. וזה משיח אתם רוצים לקבל? יהודי היה מקבל את המשיח הזה? אני חייב להגיד לכם שדבר אלוהים, שזה רק החלק הראשון של הדרשה הזאת, דבר אלוהים יכול להיות למכשול או לתקומה. ויש אנשים שהם שומעים כמו אלה, הם שומעים את דבר אלוהים אבל הם אומרים,
זה מאוד קשה. מי יכול לשמוע אותו? הם לא מכניעים את המסורת ואת המחשבות שלהם למחשבות של אלוהים, ובסופו של דבר הם דוחים. ישוע ידע בליבו שתלמידיו רותנים על זאת, לפיכך אמר להם, האם זה מכשיל אתכם? ומה אם תראו את בן האדם עולה אל אשר היה שם בראשונה? הרוח היא המחיה, הבשר איננו מועיל כלום. הדברים שדיברתי איתכם, הנה, ישוע שם את הדברים במקום. רוח הם וחיים, אך יש אנשים מכם שאינם מאמינים. שכן ישוע ידע מראש מי הם שאינם מאמינים ומי יסגיר אותו. הוסיף ואמר, על כן אמרתי לכם שעוד פעם, כמה פעמים ישוע אמר את זה? זה התובנה שאנחנו מקבלים עכשיו מהמדבר אלוהים. על כן אמרתי לכם שאין איש יכול לבוא אליי, אלא אם כן ניתן לו מעת האב. אנחנו לא עוסקים עכשיו פה בתיאוריית הבחירה, נכון? שאלוהים בוחר אנשים לישועה, וחלק בוחר אותם לאגן מאש. אנחנו מבינים כאן שהדבר אלוהים הוא הדרך שאנחנו יכולים להימשך לישוע המשיח. אבל בפסוק 66 אנחנו רואים את הטרגדיה בשל הדבר הזה, נסוגו רבים מתלמידיו ולא הוסיפו להתהלך איתו. אמר ישוע אל השנים עשר, שמה גם אתם רוצים ללכת? ישיב לו ישמעון כיפה, אדוננו, אל מי נלך? דברי חיי עולם עמך, ואנחנו האמנו וידענו שאתה קדוש אלוהים. המסר של ישוע המשיח והתובנות שלו זה משהו שצריכים ללמוד בחיים. ככה אנחנו נגיד לאלוהים, הנני, אני רוצה לקרוא מה שאתה אומר, אני רוצה ללמוד מה שאתה אומר, אני יודע שיש לך תוכנית בשבילי, אני יודע שהתוכנית הזאת היא מובילה אותי לפתרון שאתה נתת, ואני מוכן לקיים את זה בחיים שלי. ברגע שאנחנו אומרים את זה, גם אם אנחנו נחשבים לתלמידים, זה לא אומר שאנחנו הולכים עם ישוע. יש כאן תלמידים שקמים ואומרים, אני לא יכול לשמוע את הדבר הזה. הם לא באותו רגע הפכו להיות שונאים של ישוע. הם רק באותו הרגע אמרו, זה לא הדרך החיים שלנו. לא מתאים לי במילים אחרות. מה שאתה אומר לא מתאים לי. וישוע אומר הרבה מאוד דברים שלא מתאימים להרבה אנשים. כדי שהם יתאימו, אנחנו צריכים להכניע את הרצון שלנו, וזה עניין של חיים ומוות. אני למדתי את זה באופן אישי בחיים שלי. אלוהים היה צריך קונגו גדול מאוד לשבור את העורף שלי, כדי שאני יוכל בסופו של דבר להיות חלק מהתוכנית שלו. ולא רק להיות חלק מהתוכנית, אפילו לדבר על זה, ולהיות פסטור ולדבר. האם זה אפשרי? זה אפשרי. לאחד שדוחה את אלוהים ולא רוצה לקבל את הפתרון, יש תקווה, יש תקווה. ואלוהים יודע את זה, ואנחנו לא צריכים לחשוש מה יגידו עלינו, מה אנשים חושבים עלינו. אלוהים יודע את זה, ואנחנו מתפללים היום שדבר אלוהים באמת יהיה לתקומה ולא למכשול. בדרשה הבאה, בעזרת השם, אנחנו נלמד איך זה עובד היום בעולם שאנחנו חיים, איך ישוע יכול להיות לתקומה ולא למכשול, ואיך בעצם זה יצא, איך הנבואה התגשמה עד ימינו אנו, עם כל מה שקשור למכשולים ולתקומה של ישוע. שאלוהים יברך אותנו, שנזכור שלחפש את ישוע זה בעצם לקבל אותו ואת מה שהוא הבטיח לתת. שאלוהים יברך את כולנו, אמן ואמן. בואו נתפלל. אבינו מלכנו, אנחנו כל כך מודים לך על ההזדמנות שיכולנו היום לשים את הדגש על התובנה שישוע רצה ללמד את העם וגם אותנו כאן היום. על מה אנחנו מחפשים בחיים שלנו, אבא? אתה הראית לנו שאנחנו צריכים את ישוע המשיח, שאנחנו זקוקים ללמוד את מה שהוא נתן וליישם את כל הדברים שאנחנו קיבלנו ממנו. תעזור לנו, אבא, לא לעמול על הלחם הקלה והעובד, אלא על לחם החיים. שנשים, אבא, את הלב שלנו תמיד במקום הנכון, ולא רק נהיה שומעים, אלא עושים את מה שאתה אמרת. אנחנו מבקשים כוח, כי בלעדיך אנחנו לא יכולים לעשות דבר.
ואנחנו מבקשים שתעזור לנו בשם של ישוע המשיח לשים את המחשבות שלנו אבא במקום הנכון, כי העולם הזה רוצה למשוך אותנו, ולמרות שחלק מהדברים שאנחנו שומעים בדבר אלוהים לא קלים לנו לקבלה, אנחנו מבקשים אבא שתעזור לנו בכוח שלך של רוח הקודש להיכנע ולשים את החיים שלנו ביד שלך, כדי שהשמחה שלך תהיה מושלמת, שאתה כל כך שמח שאפילו חוטא אחד חוזר בתשובה, כל השמיים שמחים. תודה לך על ישוע המשיח, תעזור לנו לשים את החיים שלנו רק בדברך, כדי שאנחנו באמת נהיה במצב שתוכל לתת אותנו לישוע המשיח, ושהוא יקים אותנו ביום האחרון. ואני מבקש בשביל כולנו, בשביל האורחים שלנו, בשביל הילדים שלנו, הצעירים שלנו, שאבא אנחנו נפקח את העיניים בשבוע החדש שמתחיל, ואנחנו קודם כל נחפש אותך ואת מה שאתה הראית לנו, ולא נחפש את הלחם הקלה והעובד. תודה לך אבינו שבשמיים על התקווה שיש רק בך. את הכל אנחנו מודים ומבקשים בשם היקר של ישוע המשיח. אמן. אנחנו נסיים את ההלל שלנו.